מיכאל, איזה קטע, אני בדיוק מתקשר אליך. אתה יודע בשביל מה? לספר לך שמחר צריך להיכנס לך לחשבון 7,482 ש"ח. אני רק רוצה לוודא את פרטי החשבון. מבקר יקר, שמי עדי, ואני מנהל את עדי סוכניות למעלה מ-14 שנים. רק בשנים האחרונות לקוחות שלנו קיבלו עשרות מיליוני שקלים ממס הכנסה. יתרה מכך, מס הכנסה כל שנה משאיר אצלו בקופה למעלה ממיליארד ש"ח של שכירים שלא קיבלו החזרים ממס הכנסה. ורוב הסיכויים שאם לא ביקשת, גם הכסף שלך נמצא שם. מיכאל, אני חוזר אליך. אם אתה זוכר בתחילת התהליך, די חששת ולא כל כך האמנת שזה מה שיקרה עכשיו. אמרת לי שאין לך מסמכים וחסר לך דברים, ואתה לא בטוח שזה מה שיקרה, ומה אני אמרת לכם, אתה זוכר? רק דבר אחד, מספר תעודת זהות שלך, אנחנו נעשה את הכל. וזה מה שקורה, עובדה. מבקר יקר, אם מה שהסברתי עד עכשיו מדבר אליך, מלא פרטים ותקבל 3 דברים מאיתנו. 1, תקבל 20% הנחה על דמי פתיחת תיק. 2, תקבל למעלה מ10 טיפים מאוד חשובים שיגדילו את ההחזרים שלך. ו3, יש לנו תוכנית מאוד מעניינת שבמסגרתה תקבל זיכוי מלא על כל דמי פתיחת תיק. מלא פרטים עכשיו, פגש בצד השני.